שלום. האם כדאי לתבוע בית חולים במקרה של רשלנות רפואית ושגרמה נזק, או זה חוסר הכרה טובה, כי בסופו של דבר עכשיו הם משתדלים מאוד להציל? תשובה: כן, יש להגיש בגלל 3 נימוקים. קודם כל, על ידי שמגישים תלונה ייזהרו בעתיד לא לפגוע באחרים. דבר שני, זה יפה מאוד שמשתדלים עכשיו לתקן, אבל זה שקלקל זה לא בהכרח מי שעכשיו מתקן. מי שמתקן מגיע לשוח כוח, מי שקלקל מגיע לנסיפה. ג' בתי חולים יש להם ביטוח, בשביל זה יש להם ביטוח, כדי שיצאו מן הבעיות האלה. שלום.